כן, כיכר רבין, כאן בתל אביב. אתמול היינו פתח תקווה, ואנחנו עושים טיילת עם האולפן הפתוח ברחבי ארצנו היפהפייה. בכל מקום שאנחנו מגיעים, מדינה נפלאה יש לנו הערב, אביחי חג'בי, אילן ציון. מיד מיד אנחנו מתחילים. האולפן הפתוח, יצאנו לדרך, חברים יקרים, כיכר רבין בתל אביב. אני רץ מהר בדברים שלי, אתה יודע מה, אני מסתכל כאן, גם עורך דין חג'בי וגם אילן ציון, אני מסתכל כאן מסביב, אנחנו רואים את החנויות מסביב, אנחנו רואים את התנועה מסביב. מה זה מדינה בעצירה? אני חייב להגיד לכם, כולם מסכנים. אני אומר לך, אין קשר, אני עכשיו עברתי, הלכתי הליכה של 10 דקות מאיפה שחנינו. כי לא הייתה לך חנייה גם כל האזור. לא הייתה חנייה פה, אני אומר, כל המסעדות מלאות, כל הבתי הם ברים מסוימים שיושבים אנשים בחוץ, ולצערי, לצערי אני אומר, רובם לא יושבים עם מסכות. טוב, זה תל אביב, אנחנו מכירים את הבעיה גם כאן בכיכר רבין, אנחנו רואים... אבל תל אביב, לפחות מההליכה שלי, חיה, נושמת ובועטת. חיה, נושמת ובועטת תל אביב, גם אתה רואה כאן לא מעט... אנשים שמבלים, גם בעסקים אנחנו רואים אנשים, זה לא ימים רגילים, ברור, אבל בוא נשים את המסכנות קצת בצד. יש פה שלט ענק שלטעמי עולה עשרות אלפי שקלים, עם המושחתים נמאסתם, עם הקשקוש הזה, לזה יש כסף. כן, אני חושב שאנחנו נמצאים כאן בכלל, אזור המרכז פורח, מצליח, אני לא רואה שום קשר בין השלטים האלה לבין המציאות היומיומית שאני רואה אותה בכל אופן. זה עניין כמובן פוליטי, כמובן בכל מצב יגידו את זה ותמיד יתלוננו פה. אז כך שזה לא מפתיע. כן, טוב, אלי חג'בי, עוד פעם חג'בי. כל פעם שיש חג'בי, קופץ לי כאן חג'בי. אתה נראה לי משלך. זה בא בקבוצות. זה בא בקבוצות, כן. קבוצות טובות, צריך לומר. כותב בועז ימלך, תגיעו לבאר שבע, תשדרו גם מכאן בבקשה. אנחנו נגיע לעיר שלכם וגם של רוביק דנילוביץ', ראש העיר שם, אבל מלך, חג'בי, יש אחד. מלך מלכי המלכים. אנחנו בנים של מלך, אנחנו מסתפקים ב... נסיכים. נסיכים, עם ישראל כולו, כולם, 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 זה יוכבת. טוויטר כותבת סתם בחיינים על כל הקשקשת הזאת מסביב. וגם הדברים שכותבים לנו כבר על התחלת התוכנית כאן, כבר בתחילת התוכנית, אתם יודעים מה? יש 3 מילים, אתם רוצים לנחש? אני רוצה. כן. חריגות הבנייה של ליאת בן ארי. אז 3 מילים, זה ליאת בן ארי. כן. יפה, יפה, אתה היית, הוא היה בכיוון. וגם אילנה שכותבת לנו ערב חודש טוב, פאנל מכובד, תודה אילנה בן ארוש. חריגות הבנייה, כן. תראה, יותר מחריגות הבנייה, הזוי המייל שעורכת הדין כנרת בראשי פרסמה. שזה הפקח מבקש אישור, או יותר נכון, שואל האם להמשיך בטיפול בתיק. שתבינו, חריגות הבנייה כשלעצמן חמורות, שאגב, זה גם נמצא בניגוד עניינים, צריך להוציא את זה מטיפול של לפחות היועצת המשפטית שם, כי אני מזכיר לכולם שיש מחלקת אכיפה בפרקליטות המדינה, שליד בן ארי חלק מפרקליטות המדינה, זה אחד. שניים, בפקח מוצא 6 עבירות של אכיפת עבירות בנייה, ובמייל שואל האם יש להמשיך בטיפול. אז קודם כל, זה מראה שיש איפה ואיפה ויש הבדל בין דין ודין ודם ודם. אם לא היה מדובר בליאת בן ארי, ברור שלא היה מייל כזה, לא היה בא לעולם מייל כזה, שזה מעיד על כך שצריך ביקורת נשכנית ביותר על פרקליטות המדינה, שצריך מישהו שיבקר את המבקר או שיפקח, איך שאומרים, יפקח על הפרקליטות עצמה. כי דווקא במקרים האלו אנחנו רואים שבמקרים הפשוטים, שאזרחים בכלל לא הייתה שאלה בו, אז ישר אני אומר לך, מזמינים אותו לבירור תוך 10 ימים, מגישים כתב אישום תוך 2 שבועות, לא יותר מזה. פירוק. פירוק. כן. וכנס. צו זמני לפרק, ואז כתב אישום. זה עבירה פלילית. כתב אישום קודם כל. כן. פותחים תיק, אגב, לא, זה נגמר בעבירות פליליות, אין פה משחקים. בועז, שתבין, שהציבור צריך להבין, כתב אישום בעבירות של תכנון ובנייה זה כתב אישום כמו בעבירות של גניבה. עבירה פלילית? עבירה לכל דבר, הוא מצוי ברישום הפלילי לכל דבר. אם אתה מורשע בזה, אתה אדם שנדבק בך כתם פלילי, שאנשים לא יקלו ראש בזה, תבין. עבירות בנייה אלו, אני אומר, זה עבירות שרובם, אני יכול להגיד שיש הרבה
שיש להם את הכתם הזה, ואין סיבה שבעניינה של ליאת בן ארי התנהגו אחרת. יש סיבה, תשאל את מנדלבליט, יש הרבה סיבות, כן. אני רוצה להוסיף אספקט בזה. זה לא מדובר פה בעצם על מישהו שאנחנו רוצים, אנחנו כועסים שעושה עבירת בנייה. מדובר במשנה ליועץ המשפטי לממשלה לאכיפה כלכלית. זאת אומרת, זו האינסטנציה הכי גבוהה במדינת ישראל, לתבוע אנשים על עבירות כלכליות, אוקיי? היא אגב ביצעה גם עבירה כלכלית, כי היא גם לא שילמה השבחה בכלל על הרווח הזה כתוצאה מההשכרה הזו וכו'. אבל אתה מגדיר את זה עבירה, לא שילמה. לא שילמה שזה עבירה כלכלית, ביצעה עבירת בנייה, ברור, שזה עבירה חמורה מאוד, ועכשיו למעשה יש לה איזה מסלול מיוחד שמקדמים אותה, פותרים לה את הבעיה בניגוד ליתר תושבי ראש העין. עכשיו, הקטע פה הוא לא העבירות שהיא ביצעה. הקטע זה בכלל לכל הרוחות, איך היא בכלל נשארת בפרקליטות? איך בכלל לא ישאו אותה עכשיו? בוא נבין, זו אותה אחת שמנהלת משפט רדיפה אחרי נתניהו על סיפור של שמפניה וסיקור אוהד. היא זו שתפרה לו את התיק יחד עם בחירי הפרקליטות. היא זו שרוטפת אותו על קטנות אחרי שהוציאו 250 מיליון שקל כדי לרדוף את האיש הזה. והיא מודה שזה אירוע הראשון בעולם שהולכים לבחון אותו. בדיוק. בדיוק. והאישה הזו, היא זו שעושה את העבירות עליו, והסתבר שעוד לא אישה. לא, אולי הייתה בחופשה, אז גם כן, כמו בשימוע, לא ראיתה. כן, וזה בעלה, זה לא קשור למדירה שלי, לא יודעת מה שבעלה עושה. אבל אני אומר, זה פשוט בלתי נתפס. היא לא יודעת על מה היא חותמת, הרי מישהו תפה היא חייבת לחתום. עכשיו, תקשיב. היא מלוחת מאוד יותר גרוע. עכשיו, החוצפה הזאת, תקשיב, זה חוצפה בלתי נתפסת. האנשים האלה שאמורים לייצג ניקיון מושלם, הם עושים עבירות, וזה גם לא בגלל שחיפשו אותם, במקרה כנרת בראשי מצאה את זה, כן? זה לא שעשו איזה משהו מיוחד, זה לא נתפס. תקשיב, צריך לסגור את הפרקליטות הזו מחר, לעשות פה ניקיון בית יסודי, זה לא נתפס. שני דברים אני רוצה להגיד לכם. אחד, שאני כרגע מסמס לחקים, יש לי כאן קבוצה של חברי כנסת, אני כרגע הולך על הליכוד, אני הולך עכשיו על הליכוד, על הדגים, מסמס להם כרגע, עומת אנחנו נראה מה יענו לי, למה הם לא חותמים על נייר להדיח את ליאת בן ארי. קודם כל שיחתימו, לא משנה, אפשר, קודם כל שיעשו צעד נבחרי הציבור שלנו שם. הדגים, יש לי פה בריכה מאחורה, אם אתם רוצים לשחות לידינו דגים של הליכוד, אני לא מדבר כבר על ימינה, ימינה זה בכלל עוד ראשנים כאלה, קטנים, הם בכלל, בכלל לא עושים שם כלום, הכל נגד היום, הכל נגד. נקים קבינט אזרחי, נקים זה הכל נגד, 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 וגם כשפתאום התחלואה יורדת, אז זה כאילו אולי בגלל הקבינט האזרחי, לא משנה, נעזוב את זה, זה לא הנקודה. אבל אתם שם בליכוד, כל הדגיגונים, גם אלה שכותבים מכתבים והם בסדר, בוא נראה אתכם מוצאים מכתב, מי ככה מחברי הכנסת כאן יענה לי, שהוא הולך לטפל בעניין הזה, להוציא מכתב. אני אזכיר את השמות של כולכם עוד מעט. בוא נראה מי מכם עושה את המהלך הזה, להדיח את ליאת בן ארי, כי לא יכול להיות שעבריינית, מי שעוברת עבירות, לא הורשעה, אולי לא עבריינית בהגדרה, לא אבל, אבל מי שביצע עבירה פלילית, לא יכול להיות שהיא תמשיך בתפקיד, לא יכול להיות שתפו את הפעולה בכלל. בוא נראה אתכם הדגים, שלא תהיו כאן בבריכה, אתם יודעים, בבריכה עם מזרקה אפשר לטבוע, אז אל תטביעו את עם ישראל, שלחתי לכם עכשיו הודעות, עוד מעט אנחנו נראה את התגובות שלכם ומי נכנס לעניין הזה, אבל אני רוצה רגע להגיד לכם, שנייה, מילה. אני רוצה לתת אני עוד לכם, שתי נקודות. אני אגיד לכם איפה אנחנו מפספסים כאן בענק. נגיד שלא ידע. אנחנו לא אוכלים את נגיד, זה. אין. עזוב, אני זורם עם ליאת, לא ידע. הייתה בחופשה, לא ידע. נגיד, קיבלנו? קיבלתם? נגיד לא ידע. אני אלך עם זה. עברו מחר בבוקר כבר, 3 ימים מאז הפרסום. למה היא לא מתנצלת? היא יודעת עכשיו שהיא ביצעה עבירה. היא 3 ימים מבצעת עבירה עכשיו במודע. אז היא לא ידע, עכשיו היא כבר יודעת, לא? נגיד אם אני זורם איתה, השלושה ימים מבצעת עבירה? למה היא לא קפצה היום לעירייה? לעיריית ראש העין? לא, היא מנסה להכשיר את זה. לא, קודם כל לפרק, וקודם כל לשלם. סגור. וקודם כל שיפתחו לתיק פלילי, כמו כל אזרח. אם לא, מחר אתם שם תושבי ראש העין, כולכם צריכים להתייצב בעירייה, מי שאי פעם עשו לו הליכים בנושא בנייה, מי שאי פעם, גם אם פנו אליו ונמצא בהליכים או נכנס, לכו לשם, תגידו, הלו, אם ליאת בן ארי לא, גם אני לא. ובעירייה שם, מי שמכהן בראשות העיר, אין בחירות הבאות, אדוני, אם אתה עושה איפה ואיפה בין תושבים. זה לא עובד ככה. אני רוצה 3 נקודות חשובות. קודם כל, אני מודיע לתושבי ראש העין, כל מי שעומד כרגע לדין על פיצול דירה, שהעמידו אותו לדין, בעבירה פלילית של פיצול דירה, יכול לטעון טענה של אכיפה בררנית ולקבל את החומרים שקשורים לתיק בניין של ליאת בן ארי על מנת להוכיח את אותה אכיפה בררנית. זה טענה אחת.
הטענה השנייה שהיא חשובה יותר מכל לשיטתי, היא התגובה של הפרקליטות לחשיפה הזו. התגובה של הפרקליטות לחשיפה הזו בזה שהיא מוסרת בשמה של בן הרי שהיא לא ידעה על הנושא הזה, וכשמדובר בדירה שנקנתה בקבוצת רכישה על ידי בעלה, מוכיחה כאלף מילים את העובדה שהפרקליטות מזלזלת באינטליגנציה של העם, מזלזלת באינטליגנציה של האזרחים, כאשר היא באה ופותרת את עצמה בטענה שאין לה שום סיכוי בעולם להתקבל בשום בית משפט. ואני מזכיר את הפסיקות של בית המשפט גם בעניין אולמרט ובעניינים אחרים שקבע, לא יכול להיות מצב שאולמרט לא ידע אם העוזרת המשפטית שלו ידע או העוזרת שלו ידע. וכאן כשאנחנו מדברים על נכס שני של בני זוג, או יכול להיות עוד נכסים, יכול להיות שלבן ארי יש יותר נכסים, ואת זה נצטרך לבדוק, כי כל חיה הייתה עובדת ציבור, איך היא הגיעה לנכסים האלו. אבל התגובה של הפרקליטות מוכיחה באופן חד משמעי שהפרקליטות מנותקת, הפרקליטות מרגישה שהיא לא צריכה להעביר דין וחשבון באופן משמעותי. זו הנקודה השנייה. הנקודה השלישית בעניין של בן ארי זה שמתחברת לנושא שאני אמרתי עכשיו, זה שהאכיפה הבררנית המשמעותית הזו צריכה לקום לכל תושבי ראש העין, והם צריכים, כל מי שיש כנגדו כתב אישום, לפנות לבית המשפט בבקשה לבטל את כתב האישום ולבקש את הנתונים בעניינה של בן ארי. בוא אני אגיד לך משהו, תראה אביחי, אני עם כל הכבוד לא חושב שהנקודה פה אישורי בנייה של תושבי ראש העין. גם תושבי ראש העין שמפירים את החוק צריכים לשלם על זה. אבל הבעיה שלי, הבעיה של שלי, אני יודע, אבל זה לא הנקודה. הם לא אוכפים בעניינה של בן ארי, הם צריכים לקום ולהגיד, אבל זו לא הנקודה. אם בעניינה, אם בעניינה נועדים. אביחי, הבנתי את הנקודה, אבל הנקודה אבל היא אחרת. אנחנו נפול פרקליטות המדינה. זה הגוף שמחליט להגיש כתבי אישום. ויש לנו אחד מהראשים שלו, וזה אגב לא פעם ראשונה, שמבצעת עבירות חמורות, והפרקליטות מתייחת את זה, התקשורת מתייחת את זה, גיא פלג... תצהיר כוזב, נזכיר, אנחנו חייבים להזכיר. תקשיב, אנשים, היא צריכה לשבת בכלא האישה הזו, לאור הדברים האלה. דרך אגב, זה לא פעם ראשונה, אני כבר אומר, יש דברים נוספים שהם עשו, אנחנו רואים את זה פעם אחר פעם, האנשים האלה מדליפים מסמכים בניגוד לחוק, אנשים מזייפים תאריכים של מסמכים, יש תחקירים של אבי וייס שהם עושים, שהם עשו את זה. תקשיב, אנחנו יודעים מה שאביחי מנדלבליט עשה. מדובר, ואיש לא מפטר אותו, הוא לא הולך לשום מקום. אלה אנשים שמגישים את כתבי האישום. לכן הנקודה היא, זה לא תושבי ראש העין, הנקודה היא, זה כל תושבי מדינת ישראל שצריכים לסבול מהדבר הזה, ועובדה שרוטפים ראש ממשלה פה על דברים עזועים, מופרכים, שלא, שאני לא מאמין בכלל שיגישו כתב אישום, נגדו מגישים כזה כתב אישום עזוי, כשאנשים שמנהלים את התביעה ומגישים אותה, הם עבריינים. זה לא נתפס, טוב. תקשיבו, זה לא נתפס טוב, הדבר הזה. טוב, אז רגע, אתה תירגע קצת במים, כן. היום אתה ניתן לך פה ברוגע. כן. ישראל, כן. בוא נהיה רגועים. תמיד אוקיי. חצי הקוסה מלאה ויש לנו הרבה מלא מלא. מי הראשון שפונה אליי וחוזר עם התשובה? חבר הכנסת קרי. מאי גולן. מאי אוקיי. גולן, חביבי, הרגיש את חוק החסינות בעקבות האולפן הפתוח, יחד עם ההצעה של עורך דין אייל פלטק. חוק חסינות חיילי צהל, שאני מוריד את הכובע למאי גולן עליין הזה, כן. ועכשיו היא כותבת שהיא הראשונה שתחתום על מכתב כזה, שלא לשתף פעולה עם ליאת בן ארי ולהדיח אותה. הראשונה, אנחנו נבדוק עוד מחברי כנסת כאן בעניין הזה, היא גם פנתה ליועמ"ש אגב, בלי קשר היום בעניין הזה, גם מרגב כתבה איזה משהו, אנחנו נספר לכם כאן בתוכנית מחברי הכנסת שבאמת, באמת, באמת, מייצגים אתכם. הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים כאן לחיכר רבין בתל אביב. האולפן הפתוח כאן כיכר רבין בתל אביב. בהפסקה ניהלתי כאן שיחות, ראיתם מתקשרים, ח"כים, שרים, ובהחלט הולכים ופועלים בעניין הזה. גם כאן עכשיו עם מירי רגב אנחנו רואים השרה, מירי רגב, שהיא דורשת חקירה בעניין הזה. העניין של המכתב, יש כבר כמה ח"כים שכנראה הולכים על הסיפור הזה. ועוד שרים, עוד מעט אנחנו נקריא לכם עוד, כי אנחנו באמצע התכתבויות כאן עם שרים ושיחות, עוקבים אחרי התוכנית ומגיבים ישר, וזה מה שיפה בעניין הזה. לפחות התגובה המהירה של כמה מהם
שכבר, עוד מעט אנחנו ניגע בזה ונדבר עניינית בעניין הזה, מי הגיב, מי לא הגיב, כל הדברים בנושא הזה. בואו נסכם רק בינתיים את הנושא של ליאת בן ארי. יש גם עניין של, אתה יודע, אנחנו נוהגים לומר חזקת החפות, כל הנושא הזה, וגם יש שרים וח"כים שאמרו לי את זה, למרות שזה ברור שיש פה עבירה, אבל איך הם אומרים? אם לא תהיה חקירה, אם לא תהיה חקירה בעניין הזה, אז צריך להדיח, כי היא בעצמה צריכה לבוא ולהגיד, אני זקה, אני נקייה, בואו תבדקו אותי. חזקת החפות, עם כל הכבוד, חזקת החפות לא קשורה לחקירה. חקירה זה כשמתגלה איזושהי עבירה, אז מתחילים בחקירה. חזקת החפות לא קשורה. חזקת החפות קשורה לעובדה שאם הוגש כתב אישום, אז יש חזקת החפות לבן אדם, גם בחקירה, אבל חקירה לא קשורה לחזקת החפות. זה אחד. שניים, אני מזכיר שהגברת בן ארי, היא עובדת בשירות הציבורי. ומכוח זה שעובדת בשירות הציבורי, מלבד החקירה הזו, החקירה הפלילית, צריך גם לפתוח כנגדה קובלנה משמעתית על ידי נציב שירות המדינה. הרי ברגע שישנה התנהגות שאינה הולמת עובד ציבור, הרי כמה לנציב שירות המדינה אופציה לפתוח כנגדה במקביל, לא במקום, במקביל לפתוח כנגדה קובלנה משמעתית. איפה נציב שירות המדינה? הרי עובדי שירות המדינה בפסיקה לאורך כל הדרך של בית המשפט העליון קובעים שעובד שירות המדינה הוא כמי שמשמש דוגמה, הוא לא יכול להכתים את עובדי שירות המדינה בהתנהגותו, ולכן צריך גם בפן הזה, מלבד בפן החקירתי, לפתוח כנגדה גם בפן המשמעתי על ידי נציב שירות המדינה קובלנה ולבדוק את הנושא. למה לא משאים אותה עכשיו? למה היא לא משאה את עצמה עכשיו עד לבירור העניין? כי היא קובעת. תשאל אותה. תשאל אותה, אילן. היא קובעת. זו השאלה שלי, כי הלא מה יקרה? בוא נניח שעכשיו, בדרך אגב אני אדאג שיגיש נגד התלונה למשטרה, אני כבר אומר, לצורך העניין לקצור חקירה הזו, אבל אני כבר אומר, די ברור לי שגם אם יעשו חקירה, יחפפו לנו משהו, יגידו שמודקים את זה כמה חודשים, יסגרו את התיק מחוסר עניין הציבור או איזשהו הסדר כזה, והיא תמשיך להיות המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, תמשיך לנהל את התיק של נתניהו, והלא זה הזוי, אנחנו מסכימים, נכון? הלא יעלה על הדעת שבן אדם כזה, בן אדם כזה יוביל תיק על דברים כל כך הזויים ומופרכים כנגד ראש ממשלה, זה נראה לך סביר הדבר הזה? זה, מבחינתי, זה רק מראה איזה כוח עצום צברה הפרקליטות. עד לאיזה סיטואציה חמורה הגענו? תראה, הגוף הזה שנקרא הפרקליטות, צהל החדין 29, הם לא צריכים כוח, אתה יודע? פשוט אין, אתה לא יכול לעשות להם שום דבר, זה לא כוח. התנהלות רגילה. לא, אבל אין להם שום ביקורת, אתה לא יודע מה קורה שם, אתה לא יודע מה קורה. הנה, אני אתן לך דוגמה, ראינו כבר את הסיפור של שהשר אוחנה פנה בעקבות אותו מכתב שכתבתי, עם המכתב שלי, למפכ"ל ויועץ המשפטי לממשלה, ואמרנו, תקשיב, אני רוצה להבין, מה קורה עם ההסתה נגד ראש הממשלה? למה אנשים לא נעצרים? אתה צריך לראות את המכתבים, אתה ראית אותם, את המכתבים של מנדלבליט, שהוא שולח אותם כל פעם אחרי איזה שבוע או משהו, לשר שכביכול ממונה, כן, השר לביטחון הפנים. אני אומר לכם, זה כמו לשלוח איזה מכתב לאיזה אזרח שמטריד אותו או משהו. אתה רואה את התשובות המזלזלות, הוא אפילו לא עונה על השאלות שלו. הוא שואל אותו, תגיד לי, מאיפה הסמכות שלכם? בוא תסביר לי בבקשה. תסביר לי בבקשה, היועץ המשפטי לממשלה, מאיפה הסמכות שלכם? לקחתם את הסמכות הזו להחליט את מי לחקור בנושאים של עבירות הסתה. הוא אומר לו, זה, יש הנחיות פרקליט המדינה. השר אומר לו, רגע, הנחיות פרקליט המדינה האלה, מאיפה הסמכות? מה המקור החוקי להוציא אותם? אין תשובה. אין תשובה. אני כותב בכל המקומות. תסבירו, איפה התשובה? עכשיו, התשובה היחידה ששמעתי עד היום, אתה יודע, אתה לא תאמין. הם לא מספרים מה המקור. אני אגיד לך מה המקור. המקור זה שהם פעם התחילו עם זה, ואף אחד לא אמר להם לא. אמיתי לגמרי. הם התחילו לכתוב הנחיות בנושאים טכניים, ועם הזמן, ראו שעובד, לא, ואום שום דבר, והרחיבו, ועכשיו הם לקחו דרך זה את כל הסמכויות. אני שורה אחת. המקרה הזה, כמו מקרים אחרים של פרקליטים בשירות המדינה, מוכיח עד כמה הפרקליטות נלחמה בגוף שמבקר אותה, על מנת שהביקורת לא תהיה נשכנית, הביקורת תהיה מוגבלת למקרים מסוימים, ולא תוכל להיות ביקורת שמוגבלת אישית בעניינים שלהם, ואנחנו מקבלים את ההוכחה החד משמעית במקרה הזה, מעבר למקרים אחרים שהיום פרקליטים אחרים. טוב, אני חייב להגיד לכם בהמשך לקריאה שלי, קודם כל ישראל כאן כותב, מצוין, בואו נראה מי החברי כנסת והשרים שעובדים בשבילם ישראל, וגם מי שמהר מאוד, וזה גם יצר קשר כאן בעקבות הקריאה שלי, זה השר אמיר אוחנה שאומר את הדברים הבאים, אני מוכן לחתום על דבר כזה, בוודאי, רק אני מציע שיכתב, וזה שר שבעצם צריך לומר,
פועל על פי חוק ועל פי היגיון. הוא אומר, אני מציע שיכתב, במידה ועברה את עבירות הבנייה, עליה להתפטר. זאת אומרת, לבחון, לבדוק, כמובן שהוא דורש בדיקה, אז השר אוחנה גם כן מוכן לחתום. ולא שתתקן בדיעבד. מוכן לחתום על מכתב כזה, ואגב, עוד מעט אנחנו נספר לכם על עוד, אבל גם מטעמה של מירי רגב, גם נמסר שבוודאי לא ייתכן שמי שמתיימר להעמיד לדין ראש ממשלה, כך אומרת מירי רגב, על עבירות שוחד, תקדימיות, תתעלם מטענות חמורות שהן כלפיה, זה מגיע מהשרה רגב, שאני מניח שגם היא, עוד מעט אנחנו נבין, מוכנה לחתום על המסמך הזה, יחד עם חברת הכנסת מאיר גולן, שהייתה ראשונה לכתוב כאן. אני, למען ההגינות, אני רוצה לומר למען ההגינות, זה שאתם לא שומעים עוד חברי כנסת, אני רואה שעוד לא כולם אבי אצלם התקבל. התקבל. לא אצל כולם זאת התקבל. אנחנו בודקים, ולכן בעניין הזה, עד סוף התוכנית, אנחנו כל פעם נבדוק עוד מי בתוך התמונה הזאת. כן. אז חשוב לי להוסיף. אני יודע שליאת בן ארי כבר מנסה לקבל עכשיו יותר בדיעבד מהעירייה, יש לה כוח עלו עצום, אוי ואבוי אם היא לא תקבל את זה, וכל הרשויות תעמדו דום למה שהיא אומרת, זה די ברור עלו. הפרקליטות זה הגוף הכי חזק במדינה למעשה, כן? חוץ מבית המשפט העליון. אבל אני רוצה שיהיה ברור, היא צריכה להתפטר אם בוצעה העבירה הזו. לא שהיא תתקן אותה בדיעבד, וברור שהעבירה הזו בוצעה. צריכים עכשיו להשעות אותה. עד לתום הבירור, היא לא יכולה להמשיך עם ככה, עם הדבר הזה. שישו את משפט נתניהו, אם לא מסוגלים להשעות אותה. היא חייבת ללכת הביתה, האישה הזו. היא לא יכולה להישאר שם בשום אופן. וצריך לעשות בדק בית בכל הפרקליטות, כי אני אומר לך, כמות העבירות שהם מבצעים שם, וזה בלי שום בדיקה. אם היו עושים, 10%, תקשיב, מהבדיקות שעשו לנתניהו, כל האנשים האלה יושבים, אני אומר לך, חלקם יהיו בבית, או חלקם יהיו אפילו בכלא. זה המצב. כן, טוב, צריך לומר, יצחק, ראיתי את הכיכר מלכי ישראל שאתה כותב כאן. יותר מכמות מלכי ישראל שהיו כאן. ראיתי, הבנתי. קוראים למקום הזה כיכר רבין, היה כיכר מלכי ישראל. שינו. מה לעשות? שינו, ואנחנו מכבדים. אגב, תתפלו או לא תתפלו. כמו שאני דורש מהשמאל לכבד את ראש הממשלה בנימין נתניהו, אני אכבד כל ראש ממשלה בישראל. בוודאי מי שנרצח. אז בואו, חברים, קצת היגיון. בסדר, טוב, אני מזכיר שוב, ח"כים וחברי כנסת, וגם כותב לי כאן, מי ראיתי, תאתגר כל הזמן, הנה בועז, תאתגר את הליכודניקים מימין כל הזמן, כי הם עובדים בשבילנו, לא אנחנו בשבילם, הם עובדים עבורנו, בחרנו אותם, לא הגדרה בשבילנו קצת איזה, אבל זה לא רק ליכודניקים, זה כולם, מרץ, כחול לבן, העבודה, הבית היהודי, או מה שנשאר מהבית היהודי, ימינה, או מה שנשאר, כל המפלגות, אנחנו מצפים מכולם, שמאל וימין, חברים, אף אחד לא שונה, הדעות הפוליטיות לא משנות, העם בחר בכם, כולכם צריכים לפעול למען עם ישראל, אין פה בכלל משחקים חדשבים. כל מי שאגון וכל מי שמכבד את החוק צריך לפעול בנושא הזה, כי הגברת בן ארי, גם אני ממשיך את העניין של אילן שאמר, גם אם בדיעבד היא תתקן את המחדל הזה, עדיין היא עברה עבירה על פי החוק, וגם אם לא עבירה פלילית, גם אם היא תתקן ולא יעמיד אותה לדין, צריך להעמיד אותה לדין משמעתי, ובזמן שמעמידים אותה לדין משמעתי, היא צריכה להשעות את עצמה מכל טיפול, לא קשור לתיק של נתניהו, כולל התיק של נתניהו, כל טיפול שהיא מטפלת בתור פרקליטה, עד לבירור ועד להחלטה של בית הדין למשמעת של עובדי המדינה. היא צריכה לעמוד לדין כמו כל עובד משמעת ועובד ציבור שעומד לדין בבית הדין למשמעת טוב, של עובדי חבר המדינה. חבר כנסת נוסף שמצטרף מי? קרי. שלמה קרי. כמובן, הוא עונה לנו, אני אחתום על מכתב כזה לקריאה להפסקת העבודה מול של ליאת בן ארי. ראינו גם את השר אוחנה בעניין הזה, את חברת הכנסת מאי גולן, מירי רגב שכותבת בעניינים האלה, מתחילה להתגבש כאן. לצערי זה בזכות האולפן הפתוח. זאת אומרת, זה טוב, אבל זה צריך לבוא לבד. אבל לפעמים צריך להזכיר להם, הם עמוסים, חברי הכנסת, יש להם המון. הם עובדים למעננו. לא, אבל צריך להגיד גם את האמת. חבר כנסת זה לא עבודה קלה. אנשים חושבים שזה סטלבט, אוטו, נהג, אני לפעמים ככה צוחק ואומר דגים עם אוטו ונהג, זה נכון, אבל זו עבודה לא קלה. זו עבודה להיות חבר כנסת, ואני יודע, אני יודע איך זה עובד. זה כמו ראש עיר בצורה כזאת או אחרת, כל היום אתה מקבל בקשות ופניות, ולפעמים אנחנו מקבלים פניות הזויות, קיבלתי לפני כמה ימים ממישהי שתפנה לשר כי לבן שלי אין עבודה, אבל כשהם מגיעים לבד לשר עם דברים כאלה או שאלות כאלה, ברור. חופרים להם באמת לא מעט, אני יכול להבין אזרחים שמנסים בכל דרך לעשות דברים, אבל להיות נציג ציבור זה לא קל, במיוחד במדינת ישראל, כולם מחפשים אותך, אגב גם שמאל, גם ימין, הימין עוד יותר,
אבל אנחנו כאן כדי להזכיר להם. אבל אני רוצה רק לומר, בועז, שחברי הכנסת, נכון להיום, סליחה, בוא נגיד אפילו יותר השרים קודם כל, אין להם כבר שום סמכויות, את זה כבר ראינו. ראינו, אנחנו יודעים, ראינו מה קרה עם השר לביטחון הפנים, אבל כמו השר לביטחון הפנים זה עם כל יתר השרים. אמרתי, הם למעשה, לדעתי, הם מציגים הצגה שיש להם סמכויות. תראה, בן אדם שהגיע כל חייו להיות שר והתקדם, לא נעים לו להגיד, תשמע, הגעתי וגנבו לי את הסמכויות. אבל הוא עדיין, יש לו מעמד, הוא לא רוצה להודות בזה, אז הוא ממשיך להתנהג וכאילו הוא יכול להשפיע. אבל האבסורד הוא שהוא לא יכול לעשות שום דבר, כל הסמכויות כבר נגנבו מהם. לכן אני אומר, כדי להילחם, הם צריכים לעבור שינוי ולהילחם עבורנו כרגע, להחזיר לעצמם את הסמכויות. ואני מצפה מכולם לבוא ולהגיד את זה, לקחו לי את הסמכויות. כל אחד שיברר מי לקח לו את הסמכויות, יברר איך לקחו לו את הסמכויות. כמו שלקחו לשר לביטחון הפנים את הסמכויות עם אחיות פרקית המדינה, חובה לבטל את אחיות פרקית המדינה. יש פשוט חובה קריטית כרגע להיכנס לפרקליטות, לגוף השחור הזה שאף אחד לא יודע מה קורה שם, לחלץ משם, לזהות איך הם עובדים, ולקחת להם את הסמכויות בחזרה. אין לנו ברירה אחרת. טוב, בחצי משפט, אם אתה רוצה רק להתייחס לזה, אבל רק צריך לומר, רונית אסולין כותבת, בועז, גם ביבי, ראש הממשלה, צריך לחתום על מכתב כזה. אני לא חושב, כי ראש הממשלה הוגש נגדו, היא התובעת בתיק, זה לא נראה טוב. ישר ישימו אותו. זה לא, לא, לא עניין של ישימו, לא, הוא לא צריך לחתום על... בוא נביא 15-20 או 30 כאלה שיחתמו, שתתחיל התנועה, ואחר כך כבר יבוא מכתב גם של מנדלבליט בעניין הזה, בחצי משפט. נכון. א', אני רוצה להשלים את העניין של אילן בנושא הזה, שלא צריך, אני במקרה של ליאת בן ארי, צריך רק לתת סמכות לאדם אחד. לנציב ביקורת התלונות על מייצגי המדינה, לתת לו את הסמכות להיות מעין, מעין גוף שיפוטי. כפי שיש גוף שיפוטי, נציב ביקורת התלונות על השופטים. כן, ראינו אותו כבר. זה עוד מעט אנחנו נגיע עליו, על הניגוד עניינים שלו. כן. אבל אנחנו, בנושא הזה צריך לתת לו את הסמכויות, כדי לאפשר לו במקרים, כדוגמת המקרים האלו, שזה מקרים ברורים, אני אומר לך בועז, לא צריך יותר משלושה ימים כדי לבדוק האם היא באמת ביצעה את העבירה, אם היא ידעה או לא ידעה, ואני בטוח, שיטתי שוב פעם, זה לא הגיוני שהיא לא ידעה, והוא, מתוך סמכויות שהיא נתנו לו כנציב, סמכויות מעין שיפוטיות, להפעיל את העניין בעניין של ליאת בן ארי. טוב, חברים, כיכר רבין כאן בתל אביב, שמעתם את השר אוחנה, חברת הכנסת מאי גולן, שלמה קרי, מירי רגב גם כן בכיוון, אני מבין, אומרת אנחנו נבדוק עוד מי, מהשרים חברי הכנסת בעד המכתב הזה, להוציא יחד מכתב לחתום עליו, הם מתחייבים לחתום עליו להדחת ליאת בן ארי, להפסיק לשתף איתה פעולה, לפחות עד שיתחילו לחקור את העניין הזה. זה בסיפור הזה, אתם שומעים את זה כאן באולפן הפתוח בערוץ 20, אנחנו נצא להפסקה מהירה, ומיד אנחנו נחזור לכאן עם חברי הכנסת, עם התשובות שלהם, ובעיקר עם השאלות והדרישות שלכם, זה הכי מעניין, מיד. האולפן הפתוח, בשטח הפתוח, בכיכר רבין בתל אביב, ממשיך להתכתב כאן עם שרים, עם חברי כנסת. התעוררו, התעוררו, הם אכפת להם מהנושא הזה, קראנו להם כאן, אני מזכיר, באולפן הפתוח, לחתום על מכתב שקורא להדחת ליאת בן ארי. בוודאי אם לא, תיפתח חקירה בעניינה במיידי, לפחות עד אז, אחר כך, איך אומר השר אוחנה, חזקת חפות, יש שזה, צריך לבדוק אם היא עברה באמת את העבירות האלה. הסברת גם את הנושא הזה בעניין הזה. אנחנו עוד מעט נדבר על עוד מי עונה לנו כאן מהשרים, חכים, אני אבדוק גם מי קיבל ולא עונה. זה גם מעניין, זה גם מעניין, אבל אנחנו הכל מדווחים כאן, הכל כאן פתוח, אולפן פתוח. הכל פתוח. מה האימור שלך, מכתב כזה, יכול לעשות משהו? ברור שהוא לא יעשה שום דבר. למה אתה מורד להם עכשיו לשון הזה? הוא יעשה הרבה, אני אגיד לך למה. למה? כי זה תהיה פעם ראשונה שחברי כנסת בישראל קוראים על נייר רשמי להפסיק לשתף פעולה עם החונטה, עם האנשים האלה. בוא אני אומר לך. זה פעם ראשונה שזה יקרה, לפחות זה יזיז משהו, זה יעשה משהו. אני אענה יותר מדויק. לא התכוונתי שזה יעשה משהו אופרטיבי, אבל זה מאוד חשוב המכתב הזה. כולנו עכשיו, אני עכשיו... חיית אותה תודעתית. כן, אני חייב לומר לך עכשיו שאני מאוד מאוד שמח לראות את השינוי בצד הימני שלנו, פה מובילה הדעה בצד הימני, הפובליציסטים. אני פתאום רואה עכשיו עובדים, משתפים פעולה,
כותבים כתבות בנושא הפרקליטות, יש כל כך הרבה אנשים טובים עכשיו שמתחילים לפעול. איזה מאמרים מדהימים אני קורא עכשיו על העבירות שנחשפות כרגע בפרקליטות ובניגודי העניינים בבית המשפט העליון. יש תחושה בכלל, גם העם אני מרגיש שהוא מתחיל עכשיו להתעורר. אני פוגש הרבה מאוד אנשים שמתחילים ממש להתעיין בצד המשפטי. זוכרים את דינה זילבר מהפעם הקודמת שהייתי? דיברנו על זה שיש להם איזושהי שפה סודית שאף אחד לא יבין אותה. יש לי הפתעה בשבילך, דינה זילבר. עם ישראל מתחיל להבין משפטים. זה לא יעמד, אנשים שואלים אותי שאלות ממש מעמיקות, אני חייב לומר לך, מתחילים להבין מה שקורה פה, לא מוכנים לסבול את הדבר הזה. לכן, המכתב, אני מצפה מהחברי כנסת שאתה פונה אליהם, מהשרים, להתחיל להילחם, ואולי הדבר הכי חשוב בעיניי, בדחיפות הכי גדולה, זה ועדת חקירה לגבי הפרקליטות. מה קורה בפרקליטות? איך הפרקליטות גנבה סמכויות? הסדרת, החזרת הסמכויות לשרים, זה הדבר הראשון כרגע שצריך לעשות, וכמובן בדרך לביטול שלטון היועצים המשפטיים, להוריד את היועצים המשפטיים ולהיות יועצים משפטיים בחזרה, לא, הם לא מעל, לא מעל השרים וחברי הכנסת, מעל הדרג הנבחר, כן? זה ברור. כן, משהו להוסיף? טוב, אז בואו אני רק אספר לכם שמה שיפה כאן, אתם רואים אבל בלי שמות, זה, יש גם מישהו מהח"כים שכותב לי, תשמע, לא קיבלתי את ההודעה, אני רואה את השידור, תשלח לי, אני גם רוצה. אז חברים, העסק הזה עובד. נבחרי הציבור צריך לפעמים זה... להעיר אותם, להרים להם, זה כמו, ב... כמו בטניס, נכון. להנחית, לתת להם להנחית, ואין אפשרות אחרת, חברים. כשיהיה מכתב כזה שבו חברי כנסת חותמים עליו במובן התודעתי, שוב פעם, לא במובן המעשי, אלא במובן התודעתי, זה יהווה איזשהו סוג של פתיחת דרך. מאוד חשוב. מאוד מאוד חשוב במובן הזה, כדי לקדם את ההתנהלות, או יותר נכון, את הביקורת, אל מול פרקליטות המדינה. אנחנו נמצאים היום במדינה שפרקליטות המדינה אין באמת עליה ביקורת. הם יכולים לעשות מה שהם רוצים. נכון. עם כל הכבוד לנציב ביקורת התלונות על נפגעי, על נפגעי, על מייצגי המדינה, השופט רוזן, עדיין הסמכויות שיש לו, יותר נכון, השיניים שיש לו, הם שיניים חלביות, הם לא מספיק בשריות, וזה מקרה שבו אם היה לו באמת את הסמכויות המשמעותיות והוא היה מעין גוף שיפוטי, הוא היה יכול לבדוק את הנושא הזה במהירות, ובזמן שהוא בודק להשעות את בן ארי עד לבירור נוסף מולה. נכון, ואני חייב עוד להוסיף משהו בו, אז הבא אני רוצה, אני רואה שהרבה מאוד חבר כנסת ושרים רואים את התוכנית שלנו, אני רוצה להגיד להם פה משהו עכשיו. אני רוצה לומר להם שאותם אנשים שילחמו כדי לשנות את המצב מול הפרקליטות ומול בית המשפט העליון, בטווח הקצר אולי זה יהיה קצת קשה, אולי לא נעים, אולי זה קצת לצאת מאזור הנוחות, אבל אין אנשים שיקבלו את הפידבק הכי מדהים מהציבור. הציבור מאוד מעריך את האנשים האלה, אני רואה את זה אצלי בכל אופן בתגובות, אנשים מחכים לראות, בן אדם למשל כמו שלמה קרעי למשל יש עליו הערכה עצומה, בגלל שהוא בן אדם באמת שנלחם. כל חבר כנסת שיעשה את זה, כל שר שיעשה את זה, יקבל פשוט הערכה עצומה, וזו ההזדמנות שלהם לעשות את זה. לא לחכות שאחרים יעשו ותקפוץ על העגלה. עכשיו לעשות את זה. אנחנו צריכים באמת שילחמו, ולא בשביל הפוזה. שילחמו כדי לעשות שינוי. זה גם סוג של ריצת מרתון. שינויים במערכת מאוד חזקה כזו, נעשים כמו טיפה בסלע. טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, בסופו של יום מגיעים לנקודה שרוצים להביא אותה. אבל זו ריצת מרתון שחברי הכנסת והשרים צריכים להבין. א', שהם מסתכלים, אני אומר, לריצה במובן הזה שמכתב ועוד מכתב ועוד חשיפות כאלו של פרקליטים שנמצאים במקומות, במקומות של כוח, בתפקידים של כוח, רק משם תבוא הביקורת המשמעות. נכון, ושלא ישאירו לימינה לעשות את זה, כן. הם בליכוד צריכים לעשות טוב, את זה. טוב, בואו נספר כן. לכם גם מה קורה מאחורי הקלעים. צר לי שאתם רואים היום בעיקר קרחת באמצע, אני ככה מתכתב כל הזמן גם עם ח"כים, עם שרים. בעניין הזה, קטי שטרית מצטרפת גם מחברת הכנסת. אגב, הגברת עובדת, באמת. צריך אני אזמין אותך פעם אחת, קטי, גם לאולפן כאן, קטי שטרית שעושה עבודה נפלאה. אבל גם היא מצטרפת לעניין הזה, עומת, היא תיתן לנו תגובה מסודרת בנושא הזה. אני חייב למען ההגינות לומר שיש גם כמה חברי כנסת שרים שהדוברים שלהם אומרים לי, תקשיב, הם נכנסו לישון, בארבע הבוקר כבר מתחילות הצבעות. אז אמרנו שהם עובדים קשה. הם עובדים קשה, צריך לומר את האמת, ושפו נבחרי ציבור, הם הנבחרים שלנו, אנשים שמייצגים אותנו, אנחנו צריכים לכבד אותם. זה נכון כשאני אומר דגים, כשהם לא מכבדים אותנו, אז אני לא פועלים בשמנו, אבל צריך לומר, הנה עוד חברת כנסת שמצטרפת לעניין הזה,
ומתוכנית שיש בה המון המון שאלות, הפכנו להיות נושא מרכזי של כמעט 40 דקות, ליאת בן ארי, תראי איזה חשיפה קיבלת, ליאת. וכל השרים רואים, בדיוק מה שאת רוצה, שליטה. כן, שליטה, לא ספק. שידברו עליה כל הזמן. כן. רק שהיא צריכה לעשות הפעולה הנכונה, ולהשרות את עצמה עד לבירור. לא, באמת. ואחרי לא. אחרי שהדברים... הוא צודק ב-100% אגב. יחייבת. אחרי שהיא צריכה, יחייבת. אבל היא לא תעשה, נו מה. בסדר, אבל צריך להגיד את זה. זה שבסי שלא זה יודעים שלא תעשה. אם היא באמת רוצה את אמון הציבור בהתנהלות שלה במשפטי נתניהו, על אף כל ההתנהלות השערורייתית, החל מהחקירה ועד להגשת כתב אישום, עד למועדים של הגשת כתב אישום, אני מזכיר לכם שברגע שנמשכה בקשת החסינות, תוך רבע שעה הוגש כתב אישום, והחקירות שבו כל זכות של נחקר נפגעה שם, היא צריכה להבין שהיא צריכה להשעות את עצמה עד לבירור הנושא, אם זה חקירה על ידי המחלקה המשפטית של העירייה, אם זה על ידי הפן המשמעתי בנציבות שירות המדינה, רק אז היא תוכל להמשיך לנהל את משפט נתניהו. עכשיו אתה יודע, הדבר הזה אגב מתקשר, אני יש לי שאלה, אתה, באמת אני אשאל לך שאלה אמיתית, אתה מאמין, אני אומר לך, אני לא מאמין לאחת כזו, שמייצגת כביכול את הצדק המוחלט, את הרדיפה על כל מיני דברים כאלה הזויים, צדק אבסולוטי. צדק אבסולוטי, ובסוף מסתבר שהיא בעצמה עושה עבירות מאוד חמורות כאלה, שאני לא הייתי חושב ואיז לעשות אותה, אתה מאמין לאחת כזו שתנהל את המשפט הזה בצדק? אתה יודע עכשיו שמסתבר שחלקים... כל המשפט הוא לא צדק. כל המשפט, אני נכון. אני אמין למשהו לא, אחר. לא, זה ברור, אבל נניח אומר, טוב, אולי זה לא קשור אליי. אבל תקשיב, מסתבר שהפרוטוקולים, מחקו אלמנטים בתוך הפרוטוקולים... תמלולים. מהתמלולים, סליחה, של הקלטות, ובעצם, תוך כדי שהם מכחישים את העובדה שהם ניסו להשפיע על אלוביץ', כן? להחליף את עורך הדין שלו כדי שיהיה עד מדינה. וכשאלוביץ' טען, מה זאת אומרת? זה מה שהיה בהקלטות. אמרו לי את זה, הזכירו את העורך דין שלי, ז'ק חן, אמרו, מה פתאום? זה לא מופיע בהקלטות. פנו ליועץ המשפטי לממשלה, היועץ המשפטי לממשלה פנה וביקש לברר את הנקודה הזו, ושיב נכתב, מה פתאום? לא היו דובים ולא יער. ועכשיו הגיעו למשפט, ומה מסתבר? שישבו את הקלטות, את התמלילים הקלטות, הסתבר שזה כן היה. כלומר, המשטרה, או הפרקליטות, או ליאת בן ארי, או מנדלבליט, אני לא יודע מי עשה את זה. תקשיבו טוב, זייפו, זייפו. את התמלילים של הקלטות. עכשיו אני שואל אותך, אני כרגע יכול כבר להאמין כל דבר. בן אדם כזה לא יכול להמשיך לנהל תיק כזה, אי אפשר להאמין לו. ואני לא יודע מי עושה את זה שם, אי אפשר להאמין לה יותר. לכן גם בגלל זה היא לא יכולה להיות שם. והצופים צריכים להבין שהיום, לא מזמן, היה תיקון לחוק סדר הדין הפלילי, והוסיפו תקנות לחוק סדר הדין הפלילי של תמלולים. מדוע? תקשיב, כמה זה מתחבר, כמה הם החוק מבחינתם מולם, אבל הם לא מבצעים אותו. התקנות האלו שהוספו הן תקנות בגלל שנעשו, הם נגבו מנחקרים, נגבו ממהם גרסאות, כאשר אותו שוטר מתמלל את הגרסאות, אבל מה לעשות, תמלול של האימות החזותי לא עושים אותו, ולכן כשמגיעים למשפט בסוף מגלים שהנחקר אומר דבר איקס, ונחקר בחקירה אומר דבר X, אבל מה שהוא אמר באמת זה דבר Y. ופה הם יודעים בניגוד, הרי הטילו את זה על המדינה, מאחר שלמדינה, או יותר נכון על המשטרה, מאחר שלמשטרה אין שום אינטרס להפחית דברים מהתמלולים, בניגוד לעורכי דין שמייצגים אחרים, להפחית, להוריד, לרשום דברים שלא היו. מסתבר שהם פועלים בניגוד לתקנות, באופן מוחלט בתקנות, אין שום סייג שבו הם יכולים להשחיר ולו אות. אות אחת מהתמלול, מאיזושהי פעולת חקירה שהוקלטה באופן חזותי או באופן קולי, אסור להם. ברור שהם מסוגלים את העובדה הזאת. טוב, אני רוצה רגע לפני הפסקה, נקריא לכם את מה שכותבת לנו עכשיו קטי שטרית, חברת הכנסת. מי שאמון על שמירה על החוק, אמור לתת דוגמה אישית ולכבד את החוק. דין אחד לכולם. קטי שטרית, שגם היא מוכנה לחתום על המכתב הזה, יחד עם מוכנה, יחד עם מאי גולן, יחד עם קארי, כנראה רגב, עוד מעט אנחנו נבין גם משם. בינתיים מי שראיתי שקיבל, אני חושב כמעט בוודאות, ככה לפי הוואטסאפ, זה יריב לוין, יושב ראש הכנסת, עוד לא ראיתי שהוא ענה לי, עוד מעט אנחנו נבדוק, אחרים אני עוד אומר לכם עוד מעט, כן חתמו, כן ראו, לא ראו, עוד מעט אנחנו נבדוק, יש לנו עוד רבע שעה לתוכנית הזאת, יש גם מחר, אנחנו עוקבים אחר הכל, אתם רואים. כל הדברים שגם מבטיחים, כמו חוק החסינות, כמו שמאי גולן אמרה, לקחה ומיד עשתה. אנחנו נבדוק הכל, גם מה קורה עם הילד שקד עם הפייסבוק שהבטיחה לטפל בלא מעט אנשים. יש לנו גם לא מעט תלונות בעניין הזה של חוסר טיפול. גם את זה אנחנו בודקים. הכל, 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 הכל נבדק. הפסקה קלה ואנחנו חוזרים מיד כאן לחיכר רבין בתל אביב.
הפתוח, תל אביב, כיכר רבין, כאן מרכז הארץ. רואים כאן אנשים, טיילים עם כלבים יפים, עם ישראל נמצא ומסתובב, ועם הרעש הנפלא והמרגיע הזה של המזרקה מאחורינו. אני רוצה להקריא לכם תגובה של שלום ירימי, שעוקב אחר השידור והגיב כאן ברשת החברתית פייסבוק לנושא של יד בן ארי, והוא כותב ככה, מציין את השם שלו, עברתי את אותה עבירת בנייה. כך הוא כותב, נשפטתי, קיבלתי עונש של 10,000 שקלים, וחויבתי להגיש בקשה להוציא תוכניות חדשות, ולבסוף, כך הוא אומר, שלום, לא אושר לי כמקום מגורים, רק כמחסן. תשנה את שם המשפחה לבן ארי, תגיד שאתה קשור. צלצל למנדלבליט, תגיד לו, תקשיב, אני מכיר את ליד, תסדר לי גם. תסדרו לי כל הקומבינה גם. אתה יודע, יצא בזול אגב, כי יש בתל אביב, היו פסקי דין, על 250,000 שקל. לא, תלוי איזה חריגה. לא, לא, אני מדבר איתך על פיצול דירה, אני מדבר על פיצול דירות. פיצול דירה לשלושה לדעתי, דרך אגב, אצלנו נכנסו אפילו לביתה. אבל זה לא שלה! היא רק כתובה בטאבו. זה לא שלה. היא לקחה גם הלוואה לדירה. אני גם מוכן שיהיו לי הרבה דירות שאני אהיה כתוב בטאבו, וזה לא שלה. היא לא הידה רק הערת הזרה על שמה. אתה יודע מה זה אומר הערת הזרה? היא חתמה, היא חתומה להסכם בדיוק. מה אמרתי בהתחלה? שמעניין, אם היא לבדוק, לא, לא, רגע, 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 לא, אני אמרתי בהתחלה, אני... לפעמים שמוצאים תגובות, אני מתפלא על הפרקליטות. חג'בי, דרך ארץ, תן לדבר. תן לדבר, אנחנו בתל אביב, פה יש אבל אמרתי בהתחלה, היא אמרה שהיא לא ידעה, זאת אומרת שהיא אומרת שהיא לא חתמה, אם היא יחלוך, אם היא ידעה, אם היא לא... זה או זה, נכון? רגע, זאת אומרת שאולי, אם אני מקבל את דבריה, אני לא מקבל, אבל נגיד אני זורם איתה, כמו שאמרתי בהתחלה, מישהו אחר חתם במקומה, עוד עבירה. יכול להיות שהיא חתמה בלי להסתכל. לא יודע כבר מה הולך כאן. או שהיא חתמה בלי להסתכל על מה יחתמה. עוד יותר גרוע. אז זאת אומרת, היא גם הגישה כתב אישום נגד... טוב, זה אנחנו יודעים שהיא עשתה... היא לא הייתה בשימוע, היא לא יודעת מה היה. בסדר. בדיוק, זה אותו סגנון של... אני רוצה להגיד לך גם, אתה יודע מה? כל הסיפור הזה, ידע לא ידע, זה לא מעניין אותי. בן הזוג שלה עשה את זה, פיצל את הדירות, הזכיר שתי דירות, אין דבר כזה לא ידע. גם כל הסיפור הזה, אני זוכר שהיה עם ויינשטיין, אתה זוכר, עם העובדת שלו. העובדת, נכון. זרה משהו גם, זה פתאום בת זוגו. סליחה, זה, אתם דורשים דרישות קיצוניות מפוליטיקאים שיכולים להיות פחות נקיים מכם. אתם צריכים להיות סחורים כשלג. צחים כשלג. אין דבר, אם ב... אנחנו נזכיר לך שיש פה ראש ממשלה שבגלל שלאשתו היה חשבון דולרים, נכון? היה איזה יועץ משפטי שקראו לו אורון ברק, שדרג שהוא התפטר מרשות הממשלה, אגב, ממש ערב המפח ב-77. אז מ-77, מה קרה עד היום בדיוק? סליחה, מה זה הסיפור הזה עם הבן זוג? אם אתה עובד בפרקליטות, אדוני, ובן הזוג שעשה משהו, תתפטר, בבקשה. אתה לא יכול להישאר עוד שתי דקות. טוב. בטח אתה לא יכול ללכת ולדרוש מאחרים. אני רק רוצה להתקן את הצופים שלנו וגם אתכם, שבירושלים, באזור מעון ראש הממשלה, שוב הקומץ האנרכיסטי מתעמת עם שוטרים. שוב כרגע עימות עם שוטרים. מי שאשם בעניין הזה, זה המשטרה. המשטרה שמאשרת להם את האנרכיה הזאת, זו אותה משטרה שלא עצרה 300-400 איש וזרקה אותם לקל הבוש פעמים הקודמות. נכון. זו אותה משטרה ששוב היום דבררה את המחאה הזאת. מה היא עשתה? אמרה בהתחלה יוציאה הודעה לתקשורת, הם מבקשים לעשות תהלוכה גם לכיוון הכנסת וזה ופה ושם. זו אמנם מחאה, זה אותם אנשים, רק זה מיקומים אחרים, ואנחנו לא מאפשרים להם. אחרי שעתיים יצאה עוד הודעה, אנחנו כן מאפשרים להם בתנאים. במילים אחרות, אנחנו מדבררים. מה זה מעניין אותי עכשיו? כן, למה? למה הם דבררו פעם איזו הפגנה של הימין? הם אמרו על האוהל שהוקם אוהל התמיכה לראש הממשלה של מהליכוד, שקיבל אישור משטרה ואישור עירייה השבוע. הם הוציאו הודעה, אישרנו להם. זה מדהים הדבר. הם מקדמים אותם. ממש מה שאתה אומר. הם מקדמים אותם כדי שיבואו כמה שיותר אנשים להפגין מול ראש הממשלה, ואף שוטר בישראל לא ישכנע אותי אחרת. וחמור מכך, יותר מכל זה, שזו אותה משטרה שבמקביל להפגנה הזו היו הפגנות בעיר ביתר עילית. ושם היו עשרות עצורים, ושם משטרת ישראל ידעה להפעיל כוח על מנת לפזר את כולם. ופתאום כשאנחנו מדברים על אותם אנרכיסטים, על אותה הפגנה מול בית ראש הממשלה, אני הייתי איתך שם, אני ראיתי את הכפפות משי שפעלו המשטרה כנגד אותה הפגנה, ואני מזכיר, זו הפגנה בלתי חוקית, וגם אם היא הייתה חוקית, איך שהם התנהלו שם, היא הפכה בדיוק בשל אותה התנהלות לעבירות של התפרעות, עבירות של התפרעות לאחר הוראת התפזרות, עבירות של התקהלות אסורה, כל אלו
והדברים עוברים, ואף אחד לא פוצפה. ואני רוצה להוסיף, אביחי, אני מזכיר לך, הפעם הקודמת דיברת, זה היה תגלית מדהימה, שאחר כך אני הוצאתי את זה פוסטים על הדבר הזה. אתה אמרת שבעצם היועצת המשפטית למשטרה, בעצם יצרה הבחנה כזו, בין ראש הממשלה, לבין כל המערכת המשפטית. יצרה מצב שליד ראש הממשלה אפשר להגיע עד הדלת שלו, או מאוד מאוד קרוב אליו, לעומת את כל הצמרת המשפטית, כולל פרקליטות השופטים, אפשר לשמור מרחק. למה? כי ליד מעון רשמי, גם אם זה בית המגורים שלך, זה לא כאילו כמו בית פרטי. רק שכחו להזכיר שלצמרת המשפטית אין מעון רשמי, רק לראש הממשלה יש. זה כל כך חמור עלו. זה ממש מראה לך את הפניות, את ה... שהמשטרה ממש יש לה כוונת מכוון. אבל צריך לזכור, המשטרה זה לא בדיוק המשטרה. המשטרה בעצם זה גוף שנשלט על ידי הפרקליטות. אני פה חזרנו לגוף השחור הזה, הפרקליטות. הפרקליטות היא שמכוונת את המשטרה. הפרקליטות היא זה שרודפת אחרי נתניהו. היא זו שמתירה את דמו כאשר לא הולכים ועוצרים את המסיתים נגדו. כל מה שאנחנו רואים רבותיי מהפרקליטות, זה הוראות שמגיעות מלמעלה, מהאדון שלנו, מהאדון הראשי, אהרון ברק. בואו נבין את זה. הם עושים, המשנות האלה של היועמ"ש עושות מה שאהרון ברק אומר להם, מה שבגץ אומר להם, מה שהחונטה הקטנה הזו. הם עושים את דבריהם, ולכן אנחנו רואים את התוצאות המדהימות, המוזרות האלה, כל הזמן. ההתנהלות הזו מתחברת לעובדה שנבחרי ציבור... קוראים ואומרים בריש גלי שהם לא מתכוונים לקיים את הוראות הקורונה. שאני מזכיר לצופים, יש עבירה שנקראת בחוק העונשין סעיף 133, עבירת המרדה. ואני רוצה להזכיר לצופים עוד משהו שידעו, שזו לא עבירה שלא השתמשו בה מעולם. זו עבירה שכבר הרשיעו אנשים בה. לדוגמה, הרשיעו שניים, אני אינני זוכר בדיוק את שמיים, אני לא טועה, שי, היה שי, אני לא זוכר את שהמשפחה שלו, כי אני מכיר את הפסיקה הזו, שקראו לא לקיים את ההנחיות לפני ההתנתקות, והורשעו. זה מזכיר את זה שהם חברנו, פייגלין, הורשע בעבירת המרדה, נכון? בפעילות שלו בזו ארצנו. וכשהוא חסם כביש, כלום, אתה זוכר? על כביש. חסימת כביש. כן, כן. שום דבר, וזה מזכיר כן. את זה שהיה בחור בשם בנימין, זאב כהנה, לא הרב כהנה, בנימין זאב כהנה, שהורשע בעבירת המרדה, אגב, בעניינו של פייגלין, אם אני לא טועה, בית משפט העליון גם קבע שיש עם זה קלון, עם העובדה שהוא חסם כביש, ושתבין, הרשיעו אותו בעבירת המרדה. כן, כן, לא כן. בעבירה שנבוא, לא היה נבחר ציבור, כמו חברי כנסת אחרים שקוראים לא לקיים את הקרנות הקורונה. ולמה? ואני מזכיר, שנייה, ואני מזכיר עוד אדם נוסף, כפי שאמרתי, בנימין זאב כהנה, שהוא הורשע בעבירת המרדה על כך שהוא קרא להפציץ את אום אל פחם לאור ליל הקלשונים. אני מזכיר לכם את ליל הקלשונים, כן, את כן. אותו פיגוע, והוא שעכשיו, אם זו לא אכיפה בררנית, אם זו לא התנהגות רופסת של הפרקליטות, אם זו לא התנהגות של מה אתה עושה אלא מי עושה, חשוב אגב להסביר עברים. פה עוד נקודה, טוב שאתה כן. מעלה את זה, טוב שאביחי מעלה את זה, בוא צריך להבין פה, יש אינטרס לצד מסוים במפה הפוליטית, שאותו צד שיושב בפרקליטות, נכון. יש דווקא מתאים להם האנרכיה הזו. ללבות. חוסר הציות הזה, ההדבקה הגבוהה. ראינו את זה גם בפסיקה של העליון בקשר לאיכון של השבק. וראינו את זה בקשיים שמערים היועץ המשפטי לממשלה בעברת כל מיני תקנות. תשים לב, מי שכל הזמן מפריע פה, שמת לב, זה צד מאוד מסוים. למה? כי הוא רוצה את הוא רוצה את המרד הציבורי הזה של הכלכלי, השקט, כן. הוא רוצה כן. לפגוע טוב. במנדטים של נתניהו, הוא רוצה להחליש את הימין, כי הוא רוצה את השמאל. זה הכל קשור אחד בשני, זה המטרה שלהם. מה שהמטרה שלי, גם שתמשיכו כל הזמן לדבר, ואז אני מתכתב עם שרים וחקים, okay. עוד חברת כנסת שמצטרפת ליוזמה הזאת, אסנת מרק שפנתה, היא... למען ההגינות, אליה לא פספסתי אותה ופספסתי פה עוד איזה 3-4, אז לכן אני לא אקריא את השמות של כל מי שקיבל או לא קיבל, אבל היא כתבה לי מיד, על מה אתם מדברים, איזה חתימות, בוא תגיד לי, שלחתי לה, ומיד אמרה, היא מצטרפת גם היא מוכנה לחתום, גם אסנת מרק, עם מאי גולן, עם קארי, עם השר אוחנה, מי עוד היה לנו שמה? בקטי שיטרית, עם רגב כנראה גם דודי אמסלם, אנחנו מבינים, לפחות מהיועץ שלו, אבל... דודי לא זמין כרגע כדי להגיד, אבל מתחיל להתפתח הדבר הזה. אני מבטיח לכם שאני עד מחר אסגור את הפינה הזאת מול כולם כדי להבין לאן זה הולך. כותבת לנו כרגע חברת הכנסת אסנת מרק, ליאת בן ארי איננה מעל החוק. ההתפתלות שלה בימים האחרונים משאירה טעם רע
למי שאמונה על החוק, היא כותבת את זה עם שלושה סימני קריאה, חברת הכנסת אוסנת מארק, שגם היא לא פריירית, אגב, אוסנת עושה עבודה יפה, כן. היא כיום ליד בן ארי בניגוד לחוק, לא מעל החוק, לא מתחת לחוק, אלא בניגוד לחוק. ואת זה צריך לבדוק, ויפה שעה אחת קודם. אם זה לבדוק בחקירה משטרתית, ואם זה לבדוק, אני אומר שוב פעם, גם אם היא תתקן את המחדל הזה, צריך להעמיד אותה לדין משמעתי. אז בואו עד כאן ליד בן ארי, כי נשאר לו גם דקות בודדות, וגם היא במילה לא תשלם על החשיפה שהיא קיבלה כאן, היא כנראה לא משלמת לו השבחה, לא כלומר היא תשלם עכשיו על זה שאנחנו משביחים אותה כאן. אני חייב לקרוא לכם, היום כתבתי לי את זה קודם של חברת הכנסת קטי שטרית, היום היא פנתה ליועץ המשפטי לממשלה דרישה לפתוח בחקירה נגד חבר הכנסת עופר כסיף, שקרא למרי אזרחי בתקשורת ומעל בימת הכנסת. היא כתבה, זו לא אמירה ספונטנית, אלא נאום כתוב במליאה, וקריאה לעשות מעשה שהוא חזר עליה גם ברעיון. הדברים של כסיף נופלים תחת הגדרות עבירת המרדה, כך כותבת קטי שטרית, על פי חוק העונשין, ואסור לעבור על כך לסדר היום, ודאי לא בתקופה רגישה כמו זאת שהרוחות ברחוב סערות, ואין לדעת כיצד דבריו התפרשו. עם מיכאל בן ארי או מישהו אחר היו אומרים משהו בכיוון הזה, אפילו פחות מזה הם לא יכולים להתמודד. לצערי היה צריך להעמיד את עופר כסיף לדין על אמירות הרבה יותר חמורות מהמקרה הזה. אני מזכיר לך שיש פסיקה של בית הוא משפט... הוא נפסל הרי והם החזירו אותו, גם לא, צריך לזכור, בעבודת הבחירות. הפסילה הזו הייתה פסילה על ידי גוף פוליטי. אני מזכיר לך שיש פסיקה של בית משפט השלום בפתח תקווה, שאומרת, אגב, זה היה בעניין מישהו אחר, אבל היא נתנה, בית המשפט נתן שם דוגמאות של התנהלות ושל אמירות של עופר כסיף, מה הוא אמר על הילד שקד, מה הוא אמר ההתנהלות שלו כלפי מה צריך לעשות פה במדינה, ובית משפט שם קבע באופן ברור שההתנהלות שלו, אם ההתנהלות שלו לא מקימה עבירות של הסתה או עבירות של, עבירות פליליות, אז אין עבירות שהם צריך להעמיד בגינם. עכשיו, עופר כסיף, המקום שלו זה לא בבית המחוקקים, המקום שלו זה בבית השופטים על ספסל הנאשמים. כן, אני אומר רק שאני מזמן כבר לא מייחס שום משמעות לפסיקות של בג"ץ בנושא של פסילה של חבר כנסת, עם פשוט שעוריה כזו מטורפת, שבאמת חבל לדבר על זה, זה פשוט מעייף. אנחנו כולם יודעים שאלה פסיקות פוליטיות, אנחנו יודעים שבג"ץ, בשבתו כבג"ץ, הוא גוף פוליטי לחלוטין. הייתי אומר ש... כולנו מבינים מה הדעות של השופטים שם, באיזה צד הם נמצאות, ולמעשה מוכתבות, כפי שאמרתי, לידי הפסיקה של בג"ץ, אותה פסיקה שנכתבה באשרתו של אהרון ברק, איזשהו כתב סתרים כזה של, אני אומר, כפי שאני אומר, חוזר על מה שדינה זילבר אומרת, על כתב סתרים של איזושהי קט כזו, שבעצם מכוונת את כולם להגיע לאותה תוצאה של מדינת כל אזרחיה. ולכן גם אחד כזה כמו עופר כסיף, שהוא למעשה ממש, תסלחו לי, כבר מזמן חצה את כל הגבולות בעיניי של הבגידה, יושב לנו בבית המחוקקים, חברי כנסת ערבים, כמו איבא יזבק למשל, שממש קוראים לרצח של יהודים, או תומכים במחבלים, יושבים, ואנשים ציוניים אחרים, מהצד הימני, יושבים בבית. זה בדיוק ההוכחה הפשוטה, מדוע בגץ, כבר מזמן, מזמן, גוף פוליטי, גוף לא רלוונטי, חייבים לפרק אותו ולבנות אותו מחדש, אנחנו יודעים את זה. טוב, דקה לסיום, נספר לכם שגם חבר הכנסת מיקי זוהר מצטרף למכתב הזה, זה תופס, לדעתי אנחנו נעבור אחד אחרי השני, כבר אין להם ברירה, זה מכל המחנות שם, בתוך הליכוד, אבל גם חבר הכנסת מיקי זוהר כותב בהחלט, אני חותם על מכתב כזה להדחת ליאת בן ארי, יש לנו את חבר הכנסת מיקי זוהר, יש לנו את השר אוחנה, יש לנו את מאי גולן, יש לנו את קטי שטרית, ויש לנו את אוסנת מארק, מי פספסתי עוד? שלמה קרי, יש, אז זה מתחיל לתפוס גובה בעניין הזה. אז הנה, לא דגים, עובדים, חברי הכנסת, וזה, אתם יודעים, לא רק בזכות האולפן הפתוח, אנחנו התיווך, זה בזכותכם, אתם מעלים כאן את השאלות, אנחנו מעבירים הלאה לחברי הכנסת שלנו. תודה רבה, אילן ציון. תודה רבה, חג'בי. מכאן בתל אביב, אנחנו רוצים לעבור לירושלים, למבזק החדשות. יונתן היקר, מה קורה אצלכם? אצלנו נעים, בירושלים עיר הקודש? אנחנו, תשמע, אנחנו בתוך המזגן פה, אז גם לנו נעים, אני לא יודע איך אצלכם. בועז, שיהיה לכם לילה טוב.